גירושים, כתובה, הסכמי ממון, צוואות, המושגים האלה אומרים לכם משהו? יכול להיות שאם היינו מכירים את המושגים האלה טוב טוב מראש, היה לנו קל יותר גם להתחתן, כן, גם להתחתן, וכמובן גם להתגרש. אני נמצא כאן במשרד של עורכת הדין איילת בדני, ואני הולך לדבר איתה על כל הנושאים המעניינים האלה שקשורים בגירושים בפרק ב'. בואו נתחיל. את עורכת דין איילת בדני או בדני אומרים? בדני. בדני. את עורכת דין איילת בדני אני מכיר כבר הרבה שנים. אין ספק שהיא אחת המקצועניות והמומחיות בענייני דיני משפחה. שהיא תמיד מחפשת את העמק השווה ומנסה לעשות כמה שאפשר שכל העניין הזה של הגירושים והפירוק בית וכל הבלגנים האלה יסתיימו על הצד הטוב ביותר, ששני הצדדים יצאו מרוצים ועם חיוך. אז בהתחלה חשבתי שנעשה את הצילום במשרד שלה, אבל אחרי שראיתי את היצירה המגניבה הזו שהיא עשתה, אמרתי לה אין מצב שאנחנו לא מצלמים את זה לצד יצירתך הנפלאה הזאת, שזה ייכנס לנו ככה בפריים. אז אחרי שבלבלתי לכם את המוח, ערב טוב, לילה טוב, איילת בדני, תמיד הייתי אומר בדני, עורכת הדין איילת בדני. בדני, ביידני, כל אחד איך שבא לו. by the way, כן. בדני by the way. עורכת דין לענייני משפחה, אחת המוערכות והמוערצות אומרים בעיניי, אין ספק, מהיכרות די אישית. הייתי רוצה לפתוח את השיחה, תראי, יש הרבה מה לדבר על כל מה שקשור בפרק ב' וגירושים ועניינים. אני רוצה לפתוח את השיחה שלך, את השיחה שלנו בפצצה. אנחנו נזרוק פצצה לאוויר. תראי, יש הרבה משפטים שבמשך השנים שאני מתעסק עם חקר מערכות יחסים, יצאו לי כל מיני משפטים שיש בהם הרבה עומק, זה לא סתם שאני מייצר משפטים. ויש משפט שהוא המשפט הכי קשה שאי פעם יצא לי מהפה, שאני מאוד מאמין בו אגב. שימי לב, זה הולך ככה, תחזיקי חזק בכיסא, תחזיקו גם אתם. החכם חושב על יום הגירושים עוד קודם היום הראשון של החתונה. זה בדרך כלל אנשים שבפרק ב' נוטים לחשוב כך. בגלל מה שעברנו בפרק א'. כן. אוקיי. אבל אני חושב שהמשפט הזה הוא רלוונטי גם לפרק א' היום. זאת אומרת, אם אתה ער לסביבה... בגלל אחוז הגירושים. בדיוק. אם אתה ער לסביבה, אתה רואה מה קורה מסביבך? נכון. זה אחד הדברים שאתה צריך לקחת לתשומת לבך. אני עדיין לא אתן לך לדבר, אני אשלים עוד קצת כדי לתת את הפרספקטיבה הנכונה של המשפט הזה. זה משפט שהוא עצוב וכואב, בגלל שלא ככה היינו רוצים להיכנס לקשר. אנחנו זוכרים אולי את הקשרים, ההורים והסבא והסבתא, לא היה את כל הקשקושים האלה, הסכמי ממון ועניינים וכסף וגירושים ובית ועניינים ומזונות ובלגן, היה מזונות, כן, אבל היום כשיש לנו פה את כל הטררם והבלגן, כל הדבר הזה מצריך מאיתנו מחשבה, ואיך בספר הרביעי שלי כתבתי, הסוד שמאחורי הפרדות והגירושים, סוף עידן התמימות. ממש. המשפט הזה הוא קשה. אני אשמח לשמוע ככה, מה יש לך להגיד על משפט כזה? זה משפט שהוא מצער, ואני חושבת שבעידן של ההורים, או הסבים והסבתות שלנו, החיים היו הרבה יותר פשוטים וטובים, וככל שאנחנו מתקדמים, אחוז הגירושים הוא גם הרבה יותר גבוה. לא רק שאחוז הגירושים הרבה יותר גבוה, כבר אנשים גם לא רוצים להתחתן. מעדיפים להישאר בסטטוס של ידועים בציבור. או חברים, או ללכת, חלק עושים גם נישואים אזרחיים, כי פה לצערנו יש הרבה בירוקרטיה בבית הדין הרבני, כשרוצים להתגרש, בגלל כל הקשר של דת למדינה, אז מהבחינה הזאת אני בהחלט יכולה להבין את זה, זה כואב, אבל אני עדיין אופטימית, אוקיי? ואני חושבת שאנשים צריכים להיות אופטימיים, ועם קצת אחריות ורצון טוב, דברים יכולים לראות אחרת. דיברת על הבירוקרטיה. רק לי יש הרגשה מכל הסיפורים שאני שומע, שכביכול הדיינים היום מהבית דין הרבני, הם די מנותקים ולא חיים את הדור. הם חיים כאילו עוד בתפיסה הישנה הזו של שלום בית, בכל מחיר, מזבח מוריד דמעות על מי שמתגרש וכל הדברים האלה. אני לא יודעת אם בכל מחיר, לא יודעת אם בכל מחיר. אבל כן יש סחבת, זאת אומרת, זוג שירצה היום, נגיד, מחליטים להתגרש ויאללה בוא נסגור את זה עוד חודש, חודשיים,
זה לא כזה פשוט אם היום. הם עושים את זה בהסכם ומאשרים אותו, אז זה יכול לקחת מהר מאוד. אבל אם זוגות מתחילים לנהל תהליכים שלהם בערכאות המשפטיות, אם זה בית משפט לענייני משפחה או בית הדין הרבני, אז ברור שזה ייקח זמן. עכשיו תחשוב שכאילו זה בית משפט, יש דיונים, כל דבר זה זמן. יש הרכבים, יש שופטים, אבל זה עדיין זמן, זה תהליך. לכן אני אישית, גם בתור מי שעברה גירושים מורכבים בבית משפט, מאוד מאמינה בהליכי הגישור. כי בהליך גישור, או במשא ומתן בין עורכי דין, יותר אבל בהליך גישור, הצדדים מגיעים להסכמות שלהם, הם אלה שמכתיבים את פסק הדין שלהם. ואז אין בכלל את כל הבירוקרטיה, מגיעים, מאשרים את ההסכם, ואז יש את החלק של הסידור גט. אגב, אני מאוד מעריכה את זה שבית הדין הרבני מנסים לדובב לשלום בית, אבל השאלה עד איזה גבול. ובאיזה מחיר, ואם יש פה צד שבאמת נחרץ ולא רוצה שלום בית, אז צריך לשחרר אותו. אתה יודע, זה צריך אינטואיציה, להרגיש מתי באמת הסיבות פה הן סיבות דביליות ושטותיות. צריך לזה חוש אישי. של מה? של גירושין? כן. לרוב בשטותיות. בדרך כלל. כן? בדרך כלל. זה הכאב. אבל יש, אתה יודע... אבל זה הדור שלנו, אתה יודע. שמה? שהכל קל, כאילו, הכל, אנחנו ככה כמו שמעבירים בטלפון, או איך זה באתרי היכרויות, הכל קל. פשע השפע אני קורא לזה. ממש. יש לפעמים שפע שמגיע אלינו, שעושה לנו יותר נזק מתועלת. נכון. אנשים לא מתמודדים היום יותר מדי לגבי נישואים, אני רואה את זה כל הזמן. כל הזמן מגיעים אליי זוגות, שאני באמת לא מצליחה להבין כאילו על מה. בסדר, יש בעיה תקשורת, מתקנים, כאילו עובדים על זה. יש ילדים בתמונה, לא מצליחה להבין למה אנשים מתגרשים כל כך מהר. מבינה, אוקיי? לא מצליחה להפנים את זה, לעכל את זה, לקבל את זה ברמה האישית, אבל אני פה בשביל הזוג. היום... למרות שהברירת מחדל שלי היא שלום בית, וזה מה שאני מנסה בהתחלה. היום סיימתי ללמד, אני מורה בבית ספר בחצי יום הראשון, אני מתעסק גם עם ילדים וגם מבוגרים, מבוגרים זה אחרי צהריים. אני מקבל שיחת טלפון ממישהי, לא משנה מאיזה עיר, אומרת לי שהיא לא צריכה ייעוץ זוגי בשבילה, אלא בשביל הבת שלה, שהיא נשואה למישהו. הבת שלה פשוט החליטה שהיא לא רוצה יותר את הקשר, היא כאילו פתחה עיניים. נשואה. היא החליטה, כן, נשואה עם 2 ילדים, החליטה שהיא לא מיצתה את החיים כמו שצריך, כרעם ביום בהיר. הוא היה היחיד בחיים שלה, היא לא ראתה עולם, היא לא ראתה קריירה, היא לא ראתה שום דבר, ולך תבנה מדינה עכשיו. אתה באמת מעניין שזה בא לקחת פתאום? אין לי מושג, אמרתי לאמא, תקשיבי, תביא לי אותה, אני צריך אותה, אני רוצה לשמוע ממנה, אני רוצה להבין את הראש שלה. אבל תשמעי, דברים כאלה קורים, פתאום אחד מבני הזוג, פעם לא היה דבר כזה, פעם לא היה קטע כזה של אני רוצה לראות עולם, לחקור, לראות, הרי מה קורה היום עם הרשתות החברתיות? נכון. ברשתות החברתיות מביאים לך את כל החיים של כולם, אתה כל הזמן חי בתחושה של החמצה. נכון. אנחנו חיים, המדיה מכניסה אותנו לתחרות כל הזמן, גם האנשי מקצוע, גם השכירים. לא, אל תהיה שכיר, אני עושה 6 ספרות בחודש, 7 ספרות בחודש, ההוא מצלם את עצמו על יאכטה ביוון, ההוא מצלם את עצמו בארצות הברית, באיזה מגדל, ומה, בגיל כזה עשיתי 7 אפסים, 8 אפסים, כל מיני קשקושים ועניינים. גם מציגים את כל העולם של הגרושים גרושות כעולם שהוא חיובי. כן, וזה, ובואי, כאילו, כל הגרושים גרושות האלה, הילד שמעלים את השופוני וזה, ואין החלטה טובה יותר שעשיתי לעצמי מאז שהתגע. והם אלה שבאות ובוכות לי בטלפון, או בוכים לי בטלפון, ובואי, המדיה זה אחד מעולם השקר הכי גדול נמצא במדיה. מסכימה איתך. בואי נחזור רגע לנושא שלנו. יש 2 דברים, כשאני מדבר על חכם חושב על היום של הגירושים, עוד קודם היום הראשון של החתונה, הדבר המצוי זה העניין של הכתובה, שהרבה מזלזלים בו, בעיקר גברים בקטע של הסכום. אחי, תרשום 3 מיליון יורו, האישה שלי שווה 3 מיליון יורו. אחי, אתה יודע שיש מצב שאולי תשלם את זה, כשאם תתגרש, לפעמים יש חלוקת רכוש וזה, אז זה מתקזז מהכתובה, יש כל מיני עניינים, תלוי גם מי תובע את הגט, נכון? אם האישה טובה, או הגבר, היה בגידה, לא בגידה, כל מיני סיפורים. זה חילות, כן. חילות לגירושים. אבל יש את הקטע הזה של הכתובה שאנשים לא מודעים לה, שזה לפי ההלכה על כל פנים, זה שטר חוב לכל דבר, והיו תקדימים. זה חוזה לחלוטין, וזו התחייבות של הגבר כלפי האישה. זאת אומרת שגם כשאנחנו בעצם רוצים לרשום סכום, צריך לחשוב בדיוק איזה סכום. כי מחר מחרתיים, אם יש עילה לממש את הכתובה, הוא יצטרך לשלם אותה. תלוי, כמובן, כל מקרה לגופו, אני לא כרגע אכנס פה לפרטים, אבל זה חוזה לכל דבר ועניין.
אני מכירה מקרה על מישהו, יחסית מקורב אליי, רשם 1,000,000 שקלים, והאישה קיבלה 1,000,000 שקלים. חדשים. כן. 1,000,000 שקלים חדשים. פעם היו כותבים בלירות, אז יש שאלה עכשיו. נכון. אבל יש גם הרבה מקרים שנשים וגברים כבר מגיעים לקטע הזה שהם כבר הולכים להתגרש וסגרו על הכל, ופתאום מישהו נותנת לאישה איזה רעיון, תתבעי גם את הכתובה. ואז זה קם ונופל על זה, האישה אומרת, לא, אבל מגיע לי הכתובה, שמעתי שמגיע כתובה, בדקתי בגוגל שיש נשים שקיבלו כתובה. בדרך כלל הם עושים הסכמים, אוקיי? לרוב, כותבת על במיוחד לך אצלי, יש ויתור. אוקיי, יש הסכמה, יש ויתור. זה עד שפותחים לה את העיניים, ופתאום גברת, הוא רשם לך 2,000,000 דולר. לא חבל לפספס. אבל לפתוח את העיניים, גם תוך כדי הליך גישור יש זוגות שבעצם גם לוקחים ייעוץ משפטי, כי אני בתור מגשרת לא אחת את ייעוץ משפטי פרטני. אבל... המלץ פעם לנשים לוותר על כתובה, שכבר הם קיבלו... בייעוץ משפטי? בייעוץ... צריך עילה לזה. בייעוץ שלך, עורכת דין. צריך עילה לזה, ובדרך כלל, אם יש עילה, ושוב, אני לא... גוררת אנשים לבתי משפט, לא מאמינה בבתי משפט, לא בבית הדין הרבני, אבל לרוב לא. כאילו צריך עילה בשביל להגיש כתובה, ולהגיש כתובה ולדרוש עכשיו 1,000,000 שקל, בהנחה שזה מה שכתוב בכתובה, יש גבר עכשיו, צריך לנהל הליכים משפטיים, יש גבר, שם עין על איזה מישהי, התחיל איתה רומן, התחיל את הזה, רוצה לגרש את האישה שלו, נגיד, נלך לדוגמה הכי קיצונית, או סתם לא בא לו על אשתו, או סתם רבו כי היא לא יודעת לבשל. יש מלא שטויות הרי, ויש דברים שהם יותר רציניים, והוא בא ותובע גירושים ממנה. עכשיו, לפי ההלכה הוא חייב לשלם את הכתובה שלה. כן, אבל זה לא תמיד נותנים את כל הכתובה, וזה מאוד תלוי, צריך להבין את כל התמונה הכוללת, אוקיי? להבין מה היא עשתה, מה הוא עשה. גם בחלוקת רכוש זה מתקזז, נכון? לפעמים, כי לפי ההלכה אין דבר כזה של חלוקת רכוש. כן, יש את הנושא של כפל, אבל בסופו של דבר, לפחות אני יכולה לדבר בשם עצמי, אני משתדלת כמה שפחות להגיע לבתי משפט, כמה שפחות להגיע לבית הדין הרבני, ואני באמת מאמינה שזוגות צריכים לדעת להכתיב את פסק הדין שלהם, כי בסופו של דבר אנחנו מתגרשים מהבעל והאישה ולא מתגרשים מהגרוש והגרושה. וצריך לדעת שבסופו של דבר אנחנו צריכים לתקשר בינינו. יש ילדים בתמונה. זה חתולה קתולית במובן מסוים. אפילו לא אני יכולה ככה, לא עד גיל 21, גם אחרי שמתחתנים. גם אני לא מזמן חיתנתי ילדה, לפני 2 ואני רואה שאני מאמינה שאם האינטראקציה ביני לבין הגרוש שלי, אם היינו מתגרשים מלכתחילה בהליך של גישור, היחסים בינינו היו הרבה יותר טובים. גם הילדים היו מרוויחים מזה. והילדים היו מרוויחים מזה. גם ההורים בריאים, גם זה ווין ווין שלכל אחד גם נשאר כסף, והכל בסדר. ברור, וגם יש יותר תחושה טובה לגבי פרק ב'. אוקיי? יש פחות טראומה. הרי בסופו של דבר כולנו מביאים את איך נקרא לזה? באים עם גיבנת, אוקיי? עם כל מיני, לא סתם אומרים לגרושים וגרושות שרוטים שרוטות, אנחנו באים פה עם איזושהי גיבנת. דברי בשם עצמך. אוקיי, אולי בשם עצמי. אבל אנחנו באים פה עם גיבנת, ואם היינו עוברים את התהליך הזה כמו שצריך מההתחלה, היה לנו פחות תחושות של פחדים וחרדות לגבי פרק ב'. עכשיו, אני חושבת שבשביל פרק ב' יש דברים שאפשר לעשות אותם, כמו הסכמי ממון וצוואות. בואי נדבר רגע על הסכם ממון. בכיף. אז אם אנחנו מדברים פה על זוגות שמתחתנים... לפני הקטע המשפטי. אני אדבר איתך על קטע בהיבט הזוגי של הקשר. לגבר או לאישה יש מה להפסיד. אנחנו מדברים על פרק ב' או פרק א'? את יודעת מה? גם וגם. אחרי זה תגידי לי אם את חושבת שיש הבדל. ואז הוא בא והוא מאמץ את מה שאלעד אמר. החכם חושב על היום של הגירושים, הוא קודם היום הראשון של החתונה, עצוב, מבאס, באסה, לא ככה רצינו לראות רומאו ויוליה, כנראה שזה לא יקרה, אולי כן, אבל את יודעת, לך תדע מה יקרה. ואז הוא אומר לה, או היא אומרת, לא, אני רוצה לעשות הסכם ממון. ואז מתחיל, מה? הסכם ממון? אבל למה? אתה לא אוהב אותי? מה זה צריך להיות? כן. אני לא מבינה. אתה כבר חושב על היום של הגירושים, ואז היא מתחילה לבכות. הוא לא אוהב אותי, או הוא מתחיל לבכות, בוא נעשה, הוא מתחיל, היא לא אוהבת אותי, מה צריך להיות, באש ובמים, ביתר ירושלים, נתקלת בכזה דבר? בוא נגיד ככה, זוגות, יש לא מעט זוגות שתמיד יש איזשהו צד אחד שרוצה את ההסכם ממון, כי יש דירה שנרכשה מלפני הנישואים, ומומנה על ידי הגבר או האישה, לא משנה מה. זו סיטואציה מאוד לא נוחה, אוקיי? ואז כשמגיעים אליי, אני בעצם מנסה לפשט את העניין, להסביר בעצם לצדדים את החשיבות של העניין,
שזה עושה סדר. זה לא בהכרח אומר שמחר מחרתיים יתגרשו. אגב, יש גם כל מיני מנגנונים שחשוב לבצע אותם בהסכמי ממון, שוב, תלוי מה הסטטוס. אני אגלה לך סוד. כן. אני אגלה לך סוד. גבר או אישה שהם עושים סצנות על מי שבא ומכתיב להם הסכם ממון, לא מכתיב, מבקש שיהיה הסכם ממון, הם לא אוהבים את הבני זוג שלהם באמת. מי שמבקש הסכם ממון לא... זה שמתנגד ולא רוצה זה לחתום, שמתנגד. הוא לא אוהב את הבן זוג שלו באמת. הוא לא באמת אוהב אותו. כי מה? כי הוא אוהב את הרכוש שלו? לא בהכרח, לא בהכרח, אבל בוא נאמר ככה, אם אני אוהב מישהו, באמת אבל, אז אני אכבד את הרצון שלו. ואני מכבד את החששות שלו, ואני יודע שאני אעשה הכל כדי לא להגיע למצב שהוא יצטרך להשתמש בהסכם ממון. נכון. רק מצד שני, יש גברים, גם נשים, מניאקיות, שיש להם איזה קלף ביד שהם מנפנפים בו כל הזמן. נתגרש, גם לך תצאי בלי כלום. בסדר, זה כבר קטרוגים, ואז אתה באמת מגיע למצב שאתה מתגרש. כן, בינת הדילמה. כן. אבל אני חושב, קודם כל זה לגיטימי, לבקש הסכם ממון, בפרט שאנחנו יודעים מה קורה. כן. אני חושב שזה בכלל לא קשור לרגש. אני לא חושב שזה בכלל קשור לגירושין, אוקיי? לא, אני מדבר קודם כל עוד לפני הגירושים, על הקונפליקט שנוצר בעצם הבקשה להסכם ממון. נכון. גם זה מונע הרבה פעמים מצב של מסורבות גט, אוקיי? יש הרבה לקונות בחוק יחסי ממון, שבעצם בהסכם ממון אפשר להסדיר את זה. אז שוב, כל אחד מונע מכל החששות שלו. יש ילדים להורים גרושים למשל. זה ההיבט המשפטי. אני מדבר... אבל גם מבחינה רגשית, ילדים להורים גרושים גדלו בבית שהיחסים בין ההורים שלהם לא טובים. ההורים התגרשו כשהם היו ילדים צעירים. הם גדלים לתוך המציאות הזאת. עכשיו, אתה יודע, אתה מתחתן, אתה אומר לעצמך, לי זה לא יקרה, אבל אתה עדיין בא עם החששות האלה. וכשאתה בא עם החששות האלה, אז אם הסכם ממון יכול להניח את דעתך, בוא נשנה רגע, אין דבר כזה, כשאתה נכנס לקשר ומתחתן, לי זה לא יקרה, נשנה את הקונספט חברים, לי זה יכול לקרות גם כן. גם אם אני אהיה 100%, וגם אני אקרא את כל הספרים של אלעד על שלום בית, ואני אדע איך להתנהג לאישה בצורה הכי טובה שיכולה להיות, לא תמיד, זה תלוי בי. צריך שניים לטנגו. בדיוק. אני יכול לשחק את המשחק 100%. לא לשחק את המשחק, באמת לחיות את זה, שזה יהיה ב-DNA שלי. נכון. אבל מה לעשות, נפלתי על אישה, אני מדבר מהבית הגברי, זה יכול להיות הפוך. נכון. יש הרבה גברים שרוטים. נפלתי על אישה שרוטה, לא יודע מה. שרוטה, לא אחראית, כאילו יש מזלזלת. הרבה פעמים שאחרי ששמו את הטבעת על היד שלה, פתאום רואים מישהו אחר. זוגות, חברים, חילונים בעיקר, שהם נניח יוצאים במשך שנים רבות, מתחתנים, מה קורה? איך זה יכול להיות שאחרי חצי שנה פתאום מתגרשים? אני אגיד לך מה, אבל אני אגיד את זה בהיבט שלילי. מכירה את הווייז? הגעת ליעד? נו, הגעת ליעד, זהו. אני נשואה. כבר לא צריכה להשקיע בעצמי. לא. אני לא צריך להשקיע בזה. לא במובן. יש הרבה פעמים שהגעת ליעד, סימנתי חתונה בתור מטרה, כל מי שבא בסופו של דבר, שעון ביולוגי תקתק, או הוא פתאום רואה את כל החברים שלו מתחתנים, ולקחו כל מה שזז, או שבאמת הייתה בהתחלה השקעה. אני חושבת שזה לאו דווקא במובן הזה, זה במובן הזה שכשזוגות הם בעצם חיים במשך תקופה ממושכת ביחד, וזו המציאות שלהם, והם רגילים לתוך המציאות הזאת, וכנראה כן, פסיכולוגית זה עובד עליהם במובן הזה שבכל רגע נתון אחד יכול לקום וללכת, וברגע שהם מתחתנים, דברים משתנים. פשוט משתנים. למה זוגות חילונים מתחתנים? למה הם צריכים את זה? אם אין צו אלוקי, למה? אם אין צו אלוקי... למה לא? אני כאילו, בסדר, אני אומנם דתייה, אבל יש לי חברים שהם חילונים שמתחתנו, מאמינים במוסד הנישואים. את יודעת למה? מאמינים שהם צריכים גם להנחיל את הדוגמה האישית הזאת, מחר, מחרתיים לילדים שלהם, אחרת זה יהיה פרוץ לגמרי. חתונה זאת אמירה. כן? זאת אמירה. מחויבות. כשאני נכנס למשהו ממסדי זאת אמירה. זאת אומרת, יכלתי להיות רווק מתעולל או לא יודע מה, למרות שאני בקשר איתך הרבה זמן, אני ולא חייב לך שום דבר, ואני יכול ללכת מתי שאני רוצה, עזבי את העניין של ידועים בציבור. זו אגב הסיבה שחברה שלי באמת התחתנה, כי היא הרגישה שכאילו היה יחס שונה כלפיה, בתור ידועה בציבור, לעומה זאת כנשואה, זה אחרת לגמרי. לקחה אותו. הציבה לו דדליין, או כן או לא. כבשה אותו אבל, והוא זרם עם זה. כן. זו אמירה, זאת אמירה. לפעמים זה צורם לי, כי המוסד הנישואים היום,
האמת, את יודעת שאם מסתכלים על זה גם לפי ההלכה זה ככה, גם לפי התורה, זה בעצם עסק לכל דבר. זה ממש נהיה עסק לכל דבר. כספים פה, אני מבטח את הבית שלי, חסכונות, עניינים, כסף. זה לא בהכרח דבר שלילי. כי כשאתה מתייחס לעסק שלך כעסק, כשותפות, ואתה יודע שיש לך שותף, ואתה כדי שהעסק הזה יצליח, אתה צריך להשקיע את ה-100% שלך, ב-50% שלך. אבל איבדנו את כל היופי הזה של האהבה הטהורה, ובאש ובמים, וכל המשפטים היפים האלה. זה נהיה כבר, את יודעת, יש פה כבר קצת קרימינולוגיה, ותככים, ועניינים, ותסתיר פה, ותעשה שם. כשנכנסים לכל העסק הזה... זה לא אצל כל הזוגות ככה, אתה יודע. אני יודע. זה נהיה ככה כשדברים מתחילים, כשהקשר רקוב, או כשמלכתחילה הבסיס הוא לא טוב בבני הזוג. כשהשיח צף של כל המתוסכלים, עשו לי, נגעו לי, שתו לי. אבל זה לא, אנשים, אני באמת מאמינה שבאמת ובאמת תמים, הם מתחתנים מתוך אהבה ורצון להזדקן. הבעיה היא שהזוגות, ורוב הזוגות שמגיעים אליי לכאן, הם מגיעים לכאן כבר עם הלשון בחוץ. אוקיי? יכלו ללכת לעשות טיפול זוגי בזמן אמת, לא לחכות לרגע שכבר אין להם כוחות אחד לשנייה וכבר נגמרה האהבה. זו הבעיה, אוקיי? הבעיות היו צריכים לתפוס אותם בזמן, וכמובן כל אחד צריך לקחת אחריות על עצמו, כי יש נטייה כזאת של כולנו לרצות לשנות את האחר, זה לא עובד. להיכנס לעסק בצורה של קשר, מעייף. תראה, אתה צריך להבין, בפרק ב' יש מורכבות, אוקיי? יש לך את הילדים שלך, את הילדים שלה, זו התנהלות אחרת לגמרי, אז לרוב זוגות בפרק ב' רוצים הפרדה רכושית, אוקיי? גם רוצים ליצור מצב שלא יהיה לך נעים, שנניח שאני אקח כספים ממך עבור הילדים שלי וההפך. אז זה מאוד לגיטימי, ההפך, אני חושב שזה סוג של תיאום ציפיות, כמו שיש לך תיאום ציפיות לגבי כל נושא שקשור לזוגיות, אז גם בעניינים האלה. לא נעים לדבר על כסף, אוקיי? אבל זה דבר שצריך לעשות אותו. זה קשור לתיאום ציפיות בין בני זוג, ועד רבה שבפרק ב' יש מורכבות, ויש פה מעורבים פה עוד צדדים. אז מן הסתם, בעיניי זה must. וכשמסדרים את הדברים כמו שצריך, זה נותן גם שקט נפשי? אני חושבת שזה נותן שקט, כן, למה לא? אוקיי. לפני שנסיים, יש עוד איזה משהו לא הזכרתי שקשור של לאדם החכם. רק חשוב לי להזכיר, יש תמיד איזושהי טעות כזאת של אנשים שחושבים שאם בהסכם ממון הם מסדירים את כל הנושא של הירושה, והם חושבים שבזה נגמר העניין, אז זה טעות. הסכם ממון הוא בעצם, או הסכם חיים משותפים, שזה רלוונטי לידוי עם הציבור, הוא בעצם נועד כדי להסדיר את החלוקת רכוש. צוואה זה מסמך שצריך להסדיר אותו במקביל להסכם ממון, ששם הוא בעצם מסביר את החלוקה של הרכוש. סליחה, את הירושה, למי הולכת הירושה. וזוגות פרק ב' מן הסתם רוצים שהרכוש שלהם ילך לילדים, אז שזה ילך לילדים, וזה במסגרת צוואה. היה זוג, אין פרק זמן מוגדר למה זה ידועים בציבור. יש פסיקה שהכירה זוג שהם יהיו 3 חודשים ביחד. 3 חודשים ביחד. הבעל נפטר, הוא לא ערך צוואה, היא קיבלה 50% מכל הרכוש שלו. אני בטוחה שאם הוא היה יוצא מהקבר והיו שואלים אותו אם זה היה הרצון שלו, הוא היה אומר חד משמעית לא. הם לא ערכו הסכם והם לא ערכו צוואה. אז לא תמיד אנחנו יודעים לדעת אם אנחנו כן מוגדרים כידועים בציבור או לא, אבל לפחות ערכו קודם כל צוואה. הסכם ממון או הסכם חיים משותפים זה דבר שבעיניי דורש אולי ייעוץ משפטי, אבל לפחות צוואה לערוך אותה. עוד דבר שרלוונטי לגבי פרק ב' זה ייפוי כוח התמשך, שזה חלופה לאפוטרופסות. מי עושה כל דבר? מה התפקיד של בת הזוג בגלל שהיא חיה איתו, במידה והוא לא יצא לו בדעתו בהמשך, ומה התפקיד של הילדים? אני מאוד מאמינה במסמכים האלה כדי לעשות שקט ולא ליצור מצב של סכסוכים משפטיים בעתיד. יפה. זה הכל. אז אני אגיד לכם מה אני לקחתי מהשיחה הזו, בפרט מהסוף שלה. את המושגים שהיא אמרה בסוף, האמת, אני מודה, אני לא כל כך הבנתי לאשורם, לפרטי פרטים, אבל זה רק מראה שבדברים כאלה באמת כדאי להתייעץ עם בעל מקצוע. ואני ממש מקווה שהלוואי ולא נזדקק ולא נצטרך לא לעורכי דין ולא לתלמידיהם בכל העניינים האלה, אבל מה לעשות שזו המציאות שאנחנו חיים בה, עד כמה שהיא עגומה, ולפעמים ייעוץ טוב יכול למנוע מאיתנו המון המון בעיות. אבל אני באמת מקווה ומאחל לכולכם שהמקום האחרון שכל זוג בעצם ייפרד, הוא יהיה בעצם הקבר, עד שהמוות יפריד בינינו. זה באמת הדבר הכי טוב, הכי יפה, הכי רומנטי, והלוואי, כולי תפילה. איילת, תודה רבה. תודה לכם שהקשבתם לנו והייתם איתנו, וניפגש בווידאו הבא.